טוב, אז שלום לכולם, טוב שהצטרפתם, מי שהצטרף עד עכשיו, וגם למצטרפים בהמשך, נקווה שיעקבו אחרינו. אנחנו במפגש לפסח, מעט לפני הפסח, המטרה שלנו הערב, זה גם בכללי קצת מושגים שקשורים בפסח, שיעזרו לנו לחשוב על זה אחרת, בעיקר מזווית, מודרנית, הומניסטית, חילונית, של בת זמננו, אבל גם נתמקד בסוגיה של אגדה, האגדות, ואני אפילו אנסה לספר לכם על אגדה שאני מכיר וערכתי בעצמי, אבל דרך זה נלמד על מה זה אגדה ומה אפשר לעשות כל אחד בבית שלו. אז אני מחלק את הערב הזה, את המפגש שלנו, שלושה חלקים. אני בחלק הראשון אתן קצת מושגים, 10 דקות בערך, על מה זה, איך זה יכול להיות, החג הזה, מאיפה הוא מגיע, כל הפתיח הזה. בשלב הבא אנחנו נעבור פשוט ונעשה הקדמה קצרה לאגדות בכלל, ונדבר על אגדות, נראה אגדות שונות, ובעיקר נראה את המבנה של האגדה, נעבור עליה ונדבר על באופן חופשי, כל אחד יכול לעלות שאלות או רעיון, איך לעשות את זה בבית, מה טוב, מתי לעצור, מתי לאכול, כל השאלות האלה. והחלק השלישי הוא החלק, נקרא לו העיוני היותר מעמיק, שנשמור אותו לסוף, אני מקווה שלא תצטערו, משום שחג הפסח בעיניי הוא אחד החגים העמוקים, המעניינים, המרעננים, ואולי ליבת העניין, לפי דעתי, של זהות חילונית בישראל. כך אני מפרש את הדברים לפחות, ונחלוק את זה איתכם. אז בואו נתחיל. באופן כללי, באופן ממש כללי, אני רואה בפסח 3 שכבות. 3 שכבות של חג. אם אנחנו נעשה רגע סקירה היסטורית שלו, שתי השכבות הראשונות, אפשר לפגוש אותן למעשה בתנך, זה הטקסט הגדול שלנו. השכבה הראשונה של פסח הוא חג, בעצם נקרא לו חג טבעי, אביב, שחיברו אותו בתרבויות מסביב לחג קורבן. הרעיון של פסח הוא, לפני השם פסח, אתם יודעים שפסח, מהי המילה פסח? חשבתם על זה פעם? מה זה פסח? פאסאובר שאומרים. אם תעשו פאסאובר בגוגל, אתם תגלו שעולה כבש כל הזמן. כבשים. כי זה, למה? כי זה הקורבן. הפסח הוא שם של קורבן. אז אנחנו היום כל כך התרחקנו מזה, ששכחנו אפילו מה זה. אבל עכשיו אני אזכיר לכל מי ששכח את השכבות האלה, בסדר? אז השכבה הראשונה, זה חג אביב. אתם יכולים לראות מי שיפתח בספר שמות, ספר שמות פרק י"ב. החודש הזה לכם, ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. אתם רואים? זה הפסוק. תדעו לכם, אחד הפסוקים החשובים שמעוררים מחלוקת עד היום בתנך. מה הוא אומר? דברו על עדת ישראל, בעשור לחודש, יקחו איש שא. אתם רואים? איש שא, זה הפסח בעצם. שא תמים, זכר בן שנה. שנה זה הבשר הכי טוב. בסדר, שומרים אותו, והסיפור, תכף נספר את הסיפור עצמו, על העניין עצמו של הפסח, כלומר של סיפור יציאת מצרים, אבל הרובד הראשון זה חג האביב, זה החג הראשון, מתוך 7 חגים, שאנחנו מוצאים אותם ב7 חודשים, עד החודש השביעי הוא החג הגדול, מה שנקרא חג, זה חג האסיף, חג סוכות. חשוב להגיד שהחגים האלה, הם לא מקרים, אני אגיד דקה אחת, מדובר בזמן, תקופה שבה היה זמן שוויוני, אני מדבר על בית ראשון בערך, שנהגו לספור 7 שבועות. אתם זוכרים את זה שיש מפסח עד שבועות 7 שבועות, אבל יש הרבה יותר, יש למעשה 4 מחזורים כאלה. מהיום הראשון שמיד אחרי הפסח שנקרא הנף העומר, אחרי זה 7 שבועות של חג הביקורים, אם בעומר הבאנו ביקורים של שעורה, אז בשבועות הבאנו את הביקורים של קציר הדגנים, החיטה. ואחרי זה יש קפיצה של חג, אתם לא מכירים, ביקורי התירוש, גם זה היה פעם, ויש גם ביקורי היצהר, היו מחברים את זה לקורבן עצים. כל זה במסכת המקדש, אגב, מגילת המקדש, מגילה מאוד חשובה, שהיא מקבילה לויקרא, אנחנו מכירים אותה מקומרן. ואחרי זה חג הסוכות, 4 מעגלים. עוד פעם, מפסח מתחילים, כלומר מהנף
השעורה, מענף העומר. עומר זה לקט, עומר זה מין, זה כמות, עומר זה כמו שאנחנו אומרים עליהם, תביא לי קילו, קילו ענבים, אז פעם היו אומרים, תביא לי קילו, עומר שעורה. עומר זה כזה. זה כמו הקושרים, כמה אלומות יחד, וזה עומר. אז היו מביאים לבית המקדש, בתיאוריה, עומר. אז יש לנו את חג הפסח, שזה גם כן עלייה לרגל, אחרי זה יש לנו את חג שבועות, קציר הדגנים, ואחר כך ביקורי התירוש, הגפן, אחרי זה ביקורי היצער, ושבעה שבועות לאחר מכן בסוף, חג הסוכות, חג האסיף. כל זה קורה על פני שבעה חודשים. יש באמצע עוד כמה חגים, וכמובן בחודש השביעי הוא מורכב משלושה או ארבעה חגים. הוא מתחיל בזיכרון תרועה, מה שאנחנו קוראים היום ראש השנה, אין ראש השנה בתנך. אחרי זה יש את יום הכיפורים וסוכות, ומוסיפים לו גם את עצרת. בסדר? אפשר להגיד שזה ארבעה חגים שאנחנו מזהים. בחודש השביעי הוא חודש מאוד חשוב, בחודש הראשון הוא חודש חשוב. אז מה ראינו פה? אלה שבעת חודשי השמש. שבעת הפעולות החקלאיות של ארץ ישראל. בסדר? אז זה, בעצם, נסכם את הרובד הזה, זה חג האביב. אז שימו לב שבחג הזה עושים קורבן. אבל זה לא מקרה שעושים קורבן, כי זה החג הראשון, לוקחים את הכבש. אם אתם רוצים, אני יכול להראות לכם אפילו, או אני אקריא לכם, בספר דברים, י' א', כתוב דבר מאוד מאוד יפה. ונתתי מטר ארציכם ביתו, זה סימן של הברית, ואז כתוב יורה ומלכוש, אוקיי, ונתתי מטר ארציכם ביתו יורה ומלכוש, וכתוב, ואספת דגנך ותירושך ויצהרך. שמים לב לרצף, זה ממש, יש כאן מודעות לרצף הזה, של שבעת השבועות, ואז, וכתוב גם בפרק י' ח' בדברים, ראשית, עוד פעם, שימו לב, ראשית דגנך, תירושך ויצהרך, וראשית גז צונך, תיתן לו לכהן הלוי. הסדר לא מקרי, הכותב של הטקסט הזה ידע טוב מאוד על מה הוא מדבר, על שבעה שבועות. אז זה הרובד הראשון של הפסח, אלן טלי, הרובד של, נקרא לזה חג אביב, חג הראשון, חודש ראשון, ולא אמרתי, אבל שימו לב, שבתנך כתוב החודש הראשון, לא כתוב חודש ניסן, בתנך זה שנת שמש. הזמנים הם זמנים של שמש, החגים הם חגים של שמש. מדובר בזמן שמש, בבית ראשון. בסדר? על זה, אלבישו סיפור. כלומר, יש חג קורבן. יש חג קורבן ידוע, חג אביב ידוע, חג התחלת החקלאות ידוע לכולם, מקריבים קורבן. עד היום, אגב, מקריבים קורבן, אתם יודעים את זה. באזור שלנו יש עדיין חג קורבן. אבל על זה, אבותינו... סב שלום. על הנטלי. אבותינו אלבישו על הדבר הזה את הסיפור, לא רק החקלאי, אלא הסיפור הנרטיבי שלנו, הסיפור של יציאת מצרים. ואז ספר, בעצם הטקסטים של ספר דברים במקור, ולאחר מכן שמות, בעצם מתארים את הנרטיב הזה. יש משה, יש סיפור יציאת מצרים, וזה סיפור... המכונן, זה הרובד השני של חג הפסח, זה הסיפור המכונן של התרבות שלנו, בעצם הסיפור המרכזי במקרא, זה לא רק האסכולה הגדולה ביותר של כותבי המקרא, אלא גם המשפיעה ביותר, החשובה ביותר. אנחנו, התודעה שלנו היא תודעה של יציאת מצרים. משה הוא דמות הכי מעניינת ומיוחדת, אין לנו זמן לדבר עליו היום, היום אנחנו עוסקים באגדות, אבל משה זה דמות עצומה לשיח, רק תסתכלו על זה, זה איש שהוא לא כהן, הוא לא מלך, הוא לא מגיע משום שושלת מיוחדת, הוא אמנם מייצג את הלוויים, זה עניין פוליטי חשוב, אבל הוא, אין לו יורשים, אף אחד לא יורש אותו, ובקיצור, משה עצמו וכל האסכולה הזאת מייצגת סיפור ענק, זה רובד חשוב מאוד, שנמצא במקרא, הרובד השני, והוא סיפור יציאת מצרים. נחזור אליו בשלב העיון היום, כשנגיע לזה, כי זה בעיניי מתחבר לרובד השלישי שחזל הוסיפו. תמיד חזל מוסיפים את הרובד שלהם, ומה שהם עשו מאוד יפה בימי הביניים, כבר במסכת פסחים. אפשר לראות את זה, אתם יכולים היום לעשות בגוגל מסכת פסחים, לקרוא בקלות, מאוד קל, מסכת שבעצם מדברת על הפסחים,
כלומר על קורבנות הפסח של בית המקדש. אבל חז"ל עשו כרגיל מהפכה. מהפכה. מה הם עשו? הם החליטו שהפסח יתמקד, נשים את הקורבן קצת בצד. הם לא כל כך אוהבים את העניין של הכהנים. הם אומרים, כל העניין הזה של כהנים היה פעם, פסוקים, בית צדוק, זה נחמד. אנחנו פרושים, אנחנו קבוצה חדשה. ובהשפעה הלניסטית, הם מדגישים את הצד העיוני, המדרשי. שואלים שאלות. אומרים, בוא נהפוך את הפסח, את יציאת מצרים, את הסיפור עצמו, לסיפור של גאולה, נדבר על גאולה. נדבר על האופן שבו עם ישראל, באופן מיוחד, מקיים קשר עם, עם, עם האל שלו. הפכו את זה לחג המונותאיזם הרעיוני, דבר שבמקרא, אין פה שיח במקרא. אומנם יש חצי פסוק וכתוב, והגעת לבנך ביום ההוא, שהוא בכלל מתחבר לאיזה, שום דבר עיוני לא נרמז ממנו, אבל חז"ל לקחו את הדבר הזה, והפכו אותו למרכז. ומה הם עשו? הם התחילו, הם בנו בעצם בחג הזה, בחג, שימו לב שיש חג פסח וחג המצות, לא תמיד זה אותו דבר במקרא. פסח זה החג הלילה שבו מקריבים, והמצות זה שבעת ימים שבהם אוכלים מצות. חז"ל עשו מכל הדבר הזה מאוחר יותר חבילה, והגדירו שאנחנו נדבר, נעשה סימפוזיון, נעשה משתה. אני מראה לכם עכשיו שקף קטן שמשווה בין המשתה היווני, בהשפעה הלניסטית, לבין ליל הסדר שאתם מכירים. אני מתאר לעצמי שאתם לא יודע אם אתם מופתעים מזה, אבל כל הדברים האלה מוכרים לכם. כולם רואים את השקף הזה? מה כולל המשתה, סימפוזיון ביוונית? הוא כולל נטילת ידיים, ירקות, אגב, קרפס ביוונית, קרפס זה ירקות הארץ. היום היינו קוראים לזה מזטים. כל מה שעושה קצת נעים, לא להיות על בטן מלאה ששותים יין. מסובין על דרגשים, נכון? יושבים בסבבה על צד שמאל, זה הצד שבו לא נתפס, לא, אדם ממשיך לזרום. שלוש כוסות יין, זה בדרך כלל היה נחשב בסימפוזיון לעיקר, וכוס רביעית, לאלים. אתם זוכרים שאנחנו גם משאירים כוס לאליהו הנביא, או אליהו הנביאים, כמו שאומרות הבנות שלי. והאפיקומן, יש על זה ויכוח, כי זה כבר עבר הרבה זמן מאז, בעיקרון אם זה כינוח של הסעודה, או אולי גם תהלוכה, שהיו אוכלים את הכינוח באיזה תהלוכה, שאחרי החגיגה הגדולה, אחרי הסימפוזיון, יוצאים ברחובות העיר, ושרים ורוקדים, והסימפוזיון היה נהוג אגב, אם מי שמכיר, אפילו אם תסתובבו פה בציפורי, ותראו את בית דיוניסוס, תראו ממש תיאור של משתה, לדיוניסוס, אל היין. זה ממש תיאור סימפוזיון קלאסי, הבית הכי יפה בציפורי, כדאי ללכת לראות. אז אנחנו, אבותינו חז"ל, לקחו את הרעיון הזה, ואמרו, אנחנו, את הלימוד והדיון, במקום על האלים ונפלאותיהם, נדבר על האל שלנו ונפלאותיו. נספר ביציאת מצרים. נעשה את השתיית יין בצוותא, סימפוזיון. זה הרעיון. עכשיו, אפילו אם תיקחו את ה... עוד מעט נדבר על ליל הסדר כולו, כי ההגדה היא בעצם עוסקת בליל הסדר. אבל אבותינו קבעו, חז"ל, שהליל הסדר, שימו לב עכשיו לעיקר, וזה מופיע במסכת פסחים, זה לב העניין. חז"ל החליטו שמה שחשוב בליל הסדר זה הסיפור. איזה סיפור? לספר ביציאת מצרים. ואתם מכירים את זה, וכל המרבה, הרי זה משובח. נכון? מיד נראה בהגדה עצמה, שזה עניין מאוד רציני, סיפור יציאת מצרים, וזה נמצא בלב העניינים. עכשיו אתם תשאלו, אז איך הגענו להגדה? איך הגענו להגדה? למה אנחנו לא מספרים את יציאת מצרים? אנחנו רק קוראים הגדה. מישהו פה מספר ביציאת מצרים בליל הסדר? שאלה פתוחה? מישהו מספר ביציאת מצרים, למשל, ולא קורא הגדה, או כן, יחד עם הגדה? מישהו ככה בקטנה, חצי סיפור? כן, דרך של הקיבוצים.
הגדה של הקיבוצים מלאה ביציאת מצרים. יפה מאוד, יפה מאוד. זה מביא אותנו לדיון על האגדות, כי בעצם חלק מיוצרי האגדות החדשים, שמיד נראה, אמרו בדיוק את זה. אז בואו נעשה רגע הקדמה להגדות, וכדי לעשות הקדמה להגדה, אני רוצה לספר לכם על האגדה, דרך האגדה שאני ממליץ עליה, ודרך זה נדבר בכלל על מהי אגדה, אבל עוד לפני זה אולי, עוד לפני זה, נראה פה את יסודות, היסודות של ליל הסדר, שזה בעצם שלבים של האגדה. ואולי זה הזמן שנייה לפני שנדבר על האגדה, להעמיד את העיקר. מה העיקר בליל הסדר? סיפור יציאת מצרים. אז מהי האגדה? היא העיקר או לא העיקר? האגדה, שימו לב, היא תפאורה. האגדה היא לקט של טקסטים שהצטברו כל השנים, קצת מהתנך, יותר ממסכת פסחים, אגדות וכאלה, ועוד הרבה דברים שהצטברו עם השנים. אגדה לפסח היא בעצם ארכיאולוגיה של הרמה, של כל מיני קישוטים, שירים, פזמונים, פיוטים, טקסטים, מדרשים שהצטברו ביחד, והם הסיפור שמסביב, הם לא סיפור יציאת מצרים. חז"ל הניחו שכל אחד מספר ביציאת מצרים, ואפילו כתוב במסכת פסחים, כפי דעת בנו, אביו מלמדו. זאת אומרת, אי אפשר להגיד לך איך לספר את יציאת מצרים. לילד בן 5 תספר ככה, ולילד בן 17 תספר אחרת. צריך כל אדם ללמד לפי השכל שלו. לכן, זה גם חג החינוך, אפשר לומר. בקיצור, בואו נעבור ונראה את השלבים של האגדה, כפי שאנחנו התהוותה עד ימינו, ונאמר על זה גם שהאגדה בימינו, כפי שאתם מכירים אותה, כאמור היא סיפור מאוחר יחסית, אבל היא מתהווה כל הזמן, אגדה היא מסורת. אגדה מתהווה. אז אתם מכירים את הקדש רוחץ, קרפס יחץ, מגיד רחצה, מוציא מצה, נכון? מרור קורך, שולחן עורך, צפון ברכה, הלב נרצה, כולם שמחים מזה, כי זה דרך לזכור בעל פה את כל הסדר של הסימפוזיון המסובך הזה, החגיגי הזה. אם אתם רוצים להבין את האגדה ולחדש אותה ולעשות איתה משהו משמעותי, בואו נעשה פתיח לאגדה בגדול, ואז נמשיך. אז ארבעה חלקים באגדה, כפי שאתם רואים, המזטים, מה שנקרא, הקדש אורחת, זה היין, נטילת הידיים, והרעיון של המצא, זה השלב של המזטים. זה השלב שבו מתארגנים, נערכים. השלב השני הוא השלב שבו לב העניין, זה המטרה של של הסדר וזה המגיד. עיקרי הסיפור, יש פה את כל הטקסטים, מה לחמניה, מה נשתנה, עבדים, זה הכל קישוטים לסיפור המרכזי, נכון? 10 המכות, כל זה בעצם קישוטים ללב של הסדר של הסימפוזיון. על כוסות יין אנחנו מספרים ומדברים ושואלים שאלות, ומה נשתנה הלילה הזה, יש פה עניין משמעותי מאוד של שאלות ודיון, מיד עוד נחזור לזה. והחלק השלישי זה הטקס עצמו, המאכלים הסמליים, מאוד מאוד מאוד, מרור, מצה, עוד נראה את זה. והחלק האחרון, אחרי האוכל, אני מזכיר לכם, פסח, מצה ומרור זה הלב, פסח זה הקורבן, מצה, סמל המצה שאוכלים בחג המצאות, ומרור שהצטרף, סמל העבדות, כל זה ביחד מביא אותנו לליבת הטקס עצמו, שם אנחנו נראה אירוע טקסי ואכילת הקורבן. אבל אנחנו כבר שכחנו את הקורבן, מי כבר היום שוחט איזה כבש בליל הסדר? ומיד אחרי האוכל, כולם על בטן מלאה, יש הלל, שירי הלל, שיחה, דיון יותר פתוח, זה הסימפוזיון באמת בשלב המתקדם שלו. גם הערב, היום אנחנו נעשה בשלב המתקדם את הדיון המעמיק יותר. מי שישרוד, מקבל את טוב. אז אני רוצה לעשות עכשיו פרסומת, אבל בעצם ללמד אתכם על אגדה, דרך האגדה שאני מכיר. אני במסגרת פעילותי כרב חילוני, יצרתי יחד עם חברים כל מיני מסגרות, אבל זאת האגדה שלנו, יהי שלום, התממה של המשפחה שלי. במשך המון שנים זה רץ במשפחה,
ומזמן כבר זה נפוץ לכל עבר, ואני מאוד שמח שזה נפוץ. אני גם מזמין אתכם, החל ממחר, באופן רשמי, פתח האתר, שאני, אישי, האתר האישי שלי עם דעותיי וכל מיני יצירות, שנקרא העגלה החילונית, ושם אפשר להירשם ולהוריד את האגדה הזו. מה יש כאן? ארבעה חלקים בליל הסדר, מה שהרגע דיברנו עליו. ומעכשיו אנחנו עוברים לשלב שאני מזמין אתכם להרים יד ולשאול שאלה על אחד מהחלקים של ליל הסדר, ואיך נראה לכם ראוי, מניסיונכם, לעשות משהו. מפה אנחנו עוברים לשלב שאני משתף, אבל אתם מוזמנים להצטרף. אז יש ארבעה חלקים. אני מניח את האגדה ככה עם החלק הזה, על השולחן. כל מי שקצת בא, שותה יין בינתיים, עושה משהו, אוכל משהו, יש מזטים על השולחן. אני חושב שזה מאוד חשוב. קרפס. קרפס, מזטים, ירקות. מה שבא לכם כל אחד איך שהוא אוהב. בינתיים קוראים קצת. מה זה פסח? אתם רואים, לפי דעתו של בן, אביו מלמדו, אנחנו בעצם ככה, בינתיים אנשים נכנסים לאווירה. כמובן שאפשר לשיר שירים. יש פה קצת הנחיות למי שלא בטוח, אז שהמטרה של כל ערב, בדרך כלל בתרבות שלנו, כדאי תמיד לומר את זה, זה ליהנות. בכלל אנחנו חילונים עושים תקסים כדי לסמל את המסורת ולחגוג אותה, לא כציווי שיושב עלינו וחייבים לעשות אותו, אלא כראוי ליהנות ולחגוג את הערכים היפים במסורת. זהו, אצלנו שרים בשלב הזה, כל מי שבא לו שר. וכך מתחיל, כך מתחילה האגדה. אתם יודעים איך זה, מעבירים בין אנשים לקרוא, זה קורה, זה קורה, אתם מכירים. רגע, רגע, סליחה. רציתי לראות אתכם, אז זה ברח. טוב, כולם מכירים את זה? צריך להוסיף משהו? קדש רוחץ, זה חגיגי, היום אתם יוצאים. מי שנוהג במשפחה שלו לרחוץ ידיים לפני זה, ליטול ידיים, כל מה שאתם רוצים, אצלנו, היום זה מובן מאליו, אני לא עושה טקס מיוחד, אבל זה כמובן מאליו שאנשים בהם ידיים נקיות בשולחן, יש כבר סבון היום. אז ככה ההתחלה, כוס ראשונה, הברכות פה כמובן הן ברכות שליקטתי ממקומות שונים, מי שירצה יוכל לשתף באגדות שונות נוספות, עם ברכות שונות, יש, אני אספתי פעם, המון אגדות במקום אחד, ואז גיליתי שיש מקום שיש בו 400 אגדות שונות. מה הכוונה? יש אגדה של הקיבוצים, כמו שטלי הזכירה, והיא מספרת את סיפור יציאת מצרים, מיד נראה. יש אגדה של צהל, בשנות ה-50 היו עשרות אגדות שפיתחו כאן, זה היה מקובל. החלק הבא עוסק ביחץ, עושים פה איזה, קצת יותר את הטקס הזה, שאני אומר מאדריאן, אצלנו זה חצי בידור, זה בעצם הוראות שנותנות מה לעשות, אבל זה מהאדרין שלנו, זה המאדרין החילוניים. וגם עם הסברים. מה שמעניין, אני מקווה, בהגדה הזו, שהיא מאפשרת הסבר קצת יותר מעמיק. אם תרשו לי, אני אגדיל את זה שגם אני אוכל לראות מה כתוב. ההסבר הוא קצת יותר מעמיק, והוא קצת יותר נותן למי שקורא להבין מה הוא קורא ולמה, מה יפה, מה מיוחד בזה. אז כאן אני גם לפעמים מספר, לא תמיד שזה משתה, ולתרגם, זה מאוד חשוב לתרגם, כשאומרים קוראים משהו בארמית. היום אנחנו מדברים עברית ובהגדה יש קטעים בארמית. אני בחרתי להשאיר את הלחמניה, אבל לתרגם את זה, אתם רואים? בנקודה הזו, איפה את? אסתר, רצית להגיד משהו? לא, אוקיי. עוד לא. ברוכה הבאה. אז אפשר לראות את ה... מה נשתנה? זה בעצם ליבת הערב עצמו, אני חושב. חכו רגע, אני אגדיל את זה שנראה עוד יותר טוב. כי המה נשתנה, הוא בעצם מייצר את הפתיח. אני בשלב הזה מציע גם להגיד לילדים, ובאמת אנחנו עושים את זה אצלנו בבית, שהלילה הזה, יש תחרות, ומי שואל יותר שאלות, שאלות יותר טובות.
ובעצם המטרה היא לשאול שאלות, לא רק זה, ודרך השאלות, ילדים מאוד אוהבים לשאול שאלות. דרך השאלות נוצר סיפור, ובעצם כל ילד שואל את השאלות שלו, וככה אנחנו מתחילים לספר את הסיפור, אבל לאט לאט. אתם רואים פה את מה נשתנה? הבאתי את המקור ממסכת פסחים. זה ממש, לקחו את זה מכאן והפכו את זה למין שיר. עממי, מאוד נחמד. אם למישהו יש שאלות על זה, זה הזמן, אנחנו עוברים למגיד. מגיד זה השלב המרכזי. טלי, רצית להגיד משהו? לא, כתבתי לך בצ'אט. סליחה. אני לא יכול לראות הכל, תסלחו לי. לקרוא? מה כתבת? כן, דברי. שהשנה צריך לשאול מה שגרתי הלילה, זה לא מה השתנה. נכון. נכון, קצת מוזר לעשות ליל סדר בכל כך מעט אנשים, אבל נדבר על זה, כאילו, זה משהו שהוא צריך להתמודד איתו. את יודעת מה? אתם יודעים מה? אני אספר לכם משהו. אני אספר לכם על הבית שלי, כי כל אחד שיספר מה, אם יש לכם רעיונות, בסבבה. השנה, אנחנו עשינו כבר, אבל אנחנו עושים את זה השנה רשמית, בליל הסדר, אחר הצהריים, אנחנו אופים מצות. לוקחים את הטבון, מסדרים אותו יפה, היום כבר עשינו ניסוי, ועושים מצות ממש, זה יוצא יפה, מרובעות כאלה עם חורים, עם הבנות עושות עם המזלג, חורים, ויוצא מצות נהדרות. וזה טרי-טרי, מחזיק כל הערב, וזה חלק מהחגיגה שנעשה כשאין 30 אנשים בבית. טוב, עברנו לעיקר, עוברים לעיקר. אז בעצם המגיד, והגדת, מפה כל אחד, לדעתי, יכול לעשות את זה חופשי בביתו, הטקסטים הם עוזרים לנו. אז הנה כאן עוד פעם קיבלתם קצת עוד טקסט מסוים מהתלמוד. מתי? עוסקים הרבה מאוד, החזל עסקו בשאלה, מתי מספרים? כמה פעמים? כל הזמן? אז הם אומרים, מתי שיש מצב ומרור, חייבים. זאת אומרת, זה חובה, זה החובה החשובה ביותר בליל הסדר. בחג הפסח החובה, מעבר לקורבן, חזל רצו להדגיש את חובת הסיפור. ואז לכן הם אומרים, אפילו כולנו חכמים, כולנו יודעים, כולנו מכירים, ובוא נגיד, לא כולנו מכירים הכל, את האמת, כן? אפילו כולנו מכירים, אז זה ממש מצווה לספר ביציאת מצרים, וכל המרבה, הרי זה מסובך, אומרים אצלנו במשפחה. וכך ממשיך, עכשיו מתחיל הסיפור. אני ניסיתי לסדר גם את הטקסטים של, נקרא לזה באגדות המסורתיות, יחד עם הטקסטים, לפי איזשהו רצף. אני מקווה שזה טוב, אפשר לעשות שינויים, כל אחד יכול לקחת את זה כמובן. אז זה מתחיל בהתחלה, אל תשכחו, וזה מאוד חשוב לזכור את הנקודה הזאת, זה מספר דווקא ביהושע, שמתחילה עובדי עבודה זרה יאהבו אותנו. זו נקודה סופר חשובה. מי שלומד רמב״ם יודע שרמב״ם מדגיש את זה הרבה מאוד פעמים, בדיון על קורבנות. אבותינו באו מעבודה זרה, עבדו אלילים, והנה הטקסט שיהושע מספר על זה. ואז אנחנו מברכים את הכוס השנייה כבר, בהתחלת הסדר שותים יותר. אני בחרתי את הברכה היפה הזאת, נדמה לי, אני כבר לא זוכר, אולי מזגתי פה קיבוצית או טלי, את מזהה אותה? לא, זה לא אצלנו. הכוס שנייה מדברת על... איך בקיבוצים? הנה, אני אקרא לך כוס שנייה. גאולה, לא? כן, אנחנו באמת בכוס שנייה. איפה היא? אחרי שמספרים ביציאת מצרים, קומו תועי מדבר, אחר כך אז ישיר משה, ואז כוס שני, כוס ישועות ניסה, ליציאת ישראל משעבוד לחירות, מגולה לגאולה, לחיים ולישוע. נהדר, זה הזמן לומר משהו לאגדה קיבוצית, לדעתי, היא מקסימה, היא מדהימה, היא פרויקט עצום, יש בה דגש כמובן על התחדשות העובדת, על הציונות, ועל הגאולה הציונית, אבל לדעתי היא בנויה לסימפוזיון בחדר אוכל של הקיבוץ. שאנשים באים, אין להם לאן ללכת, הם חייבים להישאר שם, וזה הכל מסודר וזה ארוך, וזה משהו טקס מאוד מאוד גדול,
מי שמכיר והיה בכאלה בסדר קיבוצי מבין, יודע על מה מדובר. אני חושב שבבית חילוני מצוי זה קצת ארוך. זה קצת ארוך, ולכן כל פעם מדלגים שם, נכון? טלי? לא. האורך הוא לא יותר ארוך מאגדה מסורתית מייגעת כמו תמיד, אלא שהאגדה הקיבוצית הזאת הרבבה יותר מדי שמחה ויגון וססון וכל מיני. וחוץ מיציאת מצרים יש גם על השואה, וחוץ מעל השואה יש גם את בניין ארצנו, והחיילים שלנו, אז לאט לאט עם השנים ניסו לנקות וניסו להתמקד בפסח, זה עוד לא שם. רגע, אז אני גם אוסיף על עכשיו קצת ידע על האגדה הזאת הקיבוצית. אין אגדה קיבוצית אחת. יש אולי 60-70 אגדות שונות לפחות של הקיבוצים. מה שקרה שמתישהו בשנות ה-60 הם התחילו להדפיס, הקיבוץ המאוחד בעיקר, להדפיס את האגדה שהיא, בגלל הדפוס, הפכה להיות אגדה הקיבוצית, אבל יש הרבה קיבוצים ומסורות מגוונות מאוד. אז היינו בכוס השנייה, אנחנו מתקדמים. רבותיי, אני חושב, תסלחו לי קצת, תסלחו לי רגע על היומרה, אבל אני חושב שהנקודה הזאת, הנקודה הזאת היא ליבת, לא רק, היא ליבת הסדר, והיא לא במקרה שמתי פה את עבדים. אנחנו נחזור לזה בשלב השלישי של שיחתנו היום, שלב העיון והדיון, אבל בעיניי, הרעיון הזה של יציאה מעבדות, עבדות במושג המופשט שלה ביותר, לאו דווקא עבדות פיזית, היסטורית, נקודתית שנגמרה, אלא עבדות, יציאה מעבדות, מדמיון שווא, מכל מה שהוא עבדות, מה שמשעבד אותנו, זה נושא עצום לדיון, נחזור אליו, ולכן אני מאוד אוהב את השיר של ברי סחרוב, כי הוא מביא את העבדים אלינו, אל החיים שלנו, אל הקנאה, והוא עוסק בדיון של חופש, ואפילו קצת צוחק שם עם אלוהים, בהסתחבקות עם אלוהים, שהוא לא מבין, כולם רוצים את חופשיים, אבל ממה אלוהים, ממה? זה לא ברור, זה נשארת שאלה פתוחה. אני חושב שהשיר הזה הוא מאוד מאוד מעניין לדיון, ומפה אנחנו בליבת הסיפור. אפשר כמובן את השיר הזה לדבר עליו מתי שבא לכם, זה לא, אין, הסדר פה הוא כמובן המלצה. אז מתחיל הסיפור הגדול, תראו במתי מעט ירדו אבותינו, ואז זה ממשיך, וימות יוסף, אני לא קורא פה את הטקסטים, אבל למי שתקוע על השולחן ובדיוק יוצרים או לא משנה מה, אז הוא יכול גם לראות קצת רקע היסטורי, מה זה פתאום ורעמסס, פתאום הצרפתי קצת ממד של היסטוריה, של תרבות מצרים, אם רוצים להבין את סיפור יציאת מצרים, מהו מבחינת לא רק הסיפור ומשמעויותיו, אלא גם איך הוא נוצר, מה הוא אומר, מה יכול להיות שהוא קשור, קצת רקע על תרבות מצרים. למעשה ספר שמות כולו הוא ספר מצרי, הוא כתוב בהקשר מצרי, ולכן להכיר את תרבות מצרים זה עוד רובד מעשיר ומהנה מאוד. אז כאן שלוש שורות, אתם רואים את זה? אני מקווה שאני לא קורא את זה, נכון? לא צריך לקרוא את זה. עבדות מודרנית היא לא רק רוחנית, היא למשל העובדים הזרים שלנו. נכון מאוד. שמעתי חוקרת עבדות ממש השבוע ברדיו, שאמרה שיש במאה ה-21 יותר עבדים מאשר במאה ה-19. נכון. עבדים ממש. לא, משלמים להם, אבל השאלה מה קורה לחיים שלהם. קוראים לזה היום עבדות מודרנית. והעבדות המודרנית נוצרה בגלל התופעה הזאת שאנחנו שולחים, מעבירים מפעלים לסין, לכל המקומות האלה, ומעסיקים אנשים בלי תנאים. לא, לא, אני רוצה הבחנה בין תנאים לבין נטילת חירות. אדם שאין לו אפשרות לצאת מהמקום שהוא נמצא בו, זה עבדות, מדובר על אנשים שעובדים בכפייה ממש. יש מדובר, מדברים על מיליונים, זה לא דבר קטן. אז אפשר גם, כל משפחה, לפי הנושא שמעניין אותה, אפשר לפתוח דיון גם על עבדות, גם על שיעבוד, וגם על, גם עוני נכנס פה לעניין, וזה חלק מהסיפור. אגב, סליחה שאני ככה חורג, אבל אצלנו בבית בערב שבת גם קוראים את הקטע
של הסרט, הקטע על שבת של ספר דברים, של הסרט הדיברות בספר דברים. ושם כתוב, והכל זה כמוך, כן? ועבדך ועמתך ושוחה וכמוך, וכתוב שהם ינוחו כמוך. למה? וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים. הנקודה הזאת, אצלנו בבית נמצאת כל שבת על השולחן, ואצלנו זה מתחבר. הרעיון הזה שמצרים זה מוטיב, שבעצם אומר, אתה צריך לחשוב על הזולת כמוך, כל זולת, בין שהוא חלש, קשה, אלמנה, עבד וכו', או אני. הרמי עובד אבי, זה קטע מאוד יפה מדברים, שהוא עוסק בחג הביקורים בכלל, אבל הוא מספר את הרקע. אז זה גם חלק מהאגדה המסורתית. ואז יש את עבדים, היינו שרים קצת, וממשיך הטקסט המקראי, ויצב פרעה, ואתם מכירים את הסיפור הזה, פה מתחיל הסיפור על משה שנולד, אמא שלי מאוד רצתה להוסיף את דומם שטה להגדה, אנחנו כל שנה גם ההגדה שלנו עוברת איזה כבד קטן, הערות, אז דומם שטה הצטרפה פה, שיר מאוד יפה, שיר למעשה כבר מסורתי, הוא כבר לא יודע, המון שנים. ואנחנו עוברים ויגדל משה, מספרים את סיפורו של משה, אצלנו משה במרכז, אבל גם השורה התמוהה הזאת, שאפשר לחזור אליה בסוף הערב, ויכבד לב פרעה, ולא שילח את העם. אבל אנחנו יודעים, למרבה התימהון, שאלוהים מכביד את ליבו של משה. נוצר פה שאלה, מה זה אומר, מה זה אלוהים, ומה זה מכביד, ומה זה ליבו. עוד נגיע לזה, אין פה את זה, עוד נגיע לליבו של, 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 של פרעה. ואז, הנה רבי יהודה נותן סימנים, גם פה דצה חדש באחב, במכות, כל משפחה עושה את זה איך שהיא רוצה. אני הצעתי, אם יש לכם זמן וילדים קטנים או לא יודע מה, לעשות פה פנטומימה, זה קטע ענק, מי שמשפחה שרוצה לעשות קצת בידור וצחוקים, לעצור לחמש דקות ולהגיד, להציג ילדים, או מי שלא יהיה, לנחש לפי פנטומימה מכות, זה גדול. זה נורא, זה פשוט נורא מצחיק לכמה דקות. כל הקטע הזה של המכות הוא כל כך, כל כך מאיים במובן של גם אשמת מי זה, וגם העונש הקולקטיבי, וגם מה עובר עליך, ועל מי זה עובר. אז טוב שאתה עושה מזה צחוק. אוקיי, אז תודה רבה, הרמתי להמחתה. אני יכול להעמיק בזה קצת. 10 המכות הם סיפור מדהים. ביסודו, שהוא אומר כמה דברים מאוד מוזרים על האל שלנו, הדבר, והם הטרידו את כולם כמובן עד ימינו ממש, משום שזה באופן מכוון מסופר על האלוהים שלנו שהוא פורע את הסדר בטבע. ובימי הביניים האלוהים מתחבר רציונלי לסדר בטבע עצמו. אז יש פה בעיה, למה הוא פורע את הסדר בטבע? אבל אם נכנסים לעומק של ההיסטוריה, קודם כל, אפשר לראות שהמכות זה סיפור שחוזר על עצמו, ואנחנו מוצאים אותו גם בתהילים. ומה המטרה של המכות? זאת אומרת, יש גם 7 מכות, כן? לא תמיד 10, אבל כשאנחנו בודקים מהם המכות, מי שלומד תרבות מצרים יודע שהמכות האלה לא מקריות. כל אחת מהמכות האלה קשורה באל, או בפעולה מרכזית של אל גדול וידוע בתרבות מצרים. החל מאדם והכינים והכל, הכינה במצרים זה חרפושית, שהיא נחשבת לאחד האלים הנפוצים ביותר במזרח הקדום. בארץ, בארץ ישראל, בארכיאולוגיה מוצאים כאלה אלפים. אפילו לי בבית יש חרפושית קטנה שמישהו נתן לי פעם, אמיתית, מחפירות. כל אחד מהמכות האלה, אם אתם... יש ספר יפה של פנינה גלפז פלר, אם אני לא טועה, שנקרא יציאת מצרים או משהו כזה, והיא ממש חקרה, היא אג'יפטולוגית, שחקרה את הרקע, את תרבות מצרים, והיא מראה מאוד יפה איך המכות, זה לא רק פריעת הסדר, אלא זה, הסיפור מספר איך האל שלנו מכה את אלי מצרים. עכשיו תשאלו, איך קשורה מכת בכורות? מה זה מכת בכורות? זה אל מצרי? התשובה היא פשוטה וברורה
למי שכתב את הטקסט הזה. במצרים, כל הפעולה הפולחנית יושבת על הכהנים, וכהני מצרים, מי הם? הם הבכור בכל משפחה. בתרבות שלנו, אפשר לראות, בתנך שלנו, אותו דבר. הכהנים הם בכורות, ופתאום בספר במדבר מחליפים אותם. את הלוויים תחת בכור, נכון? פטר רחב, יש את הטקס הזה, שהיום יש אנשים שעושים אותו עד היום. פדיון הבן, עושים פדיון הבן הבכור, זה מין מסורת שהיא נולדה, מההחלפה של מסורת מסוימת של הכהן או הבכור, שמעניקים אותו לפעולת הקודש, לפעולה של הלוויים, שזה קונספט כהני אחר. אז הסיפור, בסיפור שלנו, האלוהים שלנו מכה את כל כהני מצרים, זאת המכה הכי חמורה. הוא בעצם מכניע את כל אלי מצרים באמצעות כהניהם. אנחנו נמשיך. תודה, טלי, שהזכרתי קצת לחפור פה. והיה כאן פרעה לילה. פה הקיבוצניקים שרים את הלילה, נכון? איך הולך? זה הולך, קרב יום, קרב יום אשר הוא לא יום ולא לילה. יופי, אני מאוד אוהב את השיר הזה, לצערי במשפחה שלי לא מכירים כל כך, ולא הכנסתי לכאן, אבל אפשר, ולדעתי ראוי, שיר נפלא. ובכן, זהו, אז הטקסט עצמו, שימו לב, הכנסתי את שירת הים. שירת הים, שחוצים, הדרמה הזו של חציית ים סוף, היא קטע ענק. קודם כל אפשר לקרוא אותו, לא יודע איך זה היום, אבל פעם היו עובדים את זה בעל פה, עוד כשאני הייתי תלמיד, בחינוך הממלכתי. אז אני למדתי את זה בעל פה, אבל אף פעם לא לימדו אותי לעצור ולהתבונן בזה. ואני, מתוך התסכול הזה, אמרתי בהגדה, שאני יוצר, אני אעצור ואני אגיד לאנשים, רגע אחד להסתכל. אז הוספתי פה חצי שורה בשביל חכמים. תסתכלו, מי הם הנבהלים פה? מי כל האנשים שנבהלים? איפה השורה? מה? מי הם הנבהלים פה? שמעו, שימו עמי, נרגזו, חי לחז יושב, יושבי פלשת, נבהלו אלופי אדום, אלי מואב, יוחזה מורד, יוחזה מוז, זה טקסט של בית שני ממש, מבחינת הסגנון כתיבה, מי שמכיר, זה בתחילת בית שני. נמוגו יושבי כנען, טיפול עליהם אם אתה... מי הם האנשים האלה? אלי מואב, זה כולם מתאימים לתקופה של סוף בית ראשון, תחילת בית שני. אלה אויבי ישראל של אותם ימים. של אותם ימים מה? שכתבו את האגדה? מה פתאום? רק שנייה, לא. הטקסט המקראי. או את הטקסט המקראי. האויבים העתידיים אחרי יציאת מצרים. כן, אויבים של 800 שנה אחרי יציאת מצרים, פחות או יותר, לפי התיארוך. כן, רצית לומר משהו, אני לא יודע את שמך, סליחה. שמי יהודה. המקדש מוזכר שם, זאת אומרת, זה תקופה, זה משקף תקופה מאוחרת. גם העניין הזה של חי לחז, זה מזכיר את יהושע עם העמים ששם, עם ברכה ועם מה שהיא מספרת וכל זה, זה נקשר גם בזה. יפה. אבל טקסט מאוחר, יכול להיות שקטע מזה, גאו גאה, רמה בים, כדאי לקרוא. את היתר, לדעתי, לא... כן, כן, אתה מקשר את זה לדורות שבאים אחר כך. כל אחד קורא כמה שבא לו, כמה שהוא יכול. אני, זה בהחלט טקסטים, זה תלוי במשפחה, ולא חייבים לדבר על כל הדברים האלה, תלוי בהקשר, תלוי במה. אני אישית מאוד אוהב שנוצרות שיחות בתוך כדי הסדר, ואז מעניין וכיף, ושותים ואוכלים וכולם נעים. ובצאת ישראל כולם מכירים, שרים ונהנים, והנה בכל דור ודור חייב אדם לראות עצמו. זאת נקודה מאוד משמעותית, מאוד משמעותית. היום עשינו מצות והבנות קוראות לי משה, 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 אז אמרתי להם, בנות, תדעו לכם שאני באמת יצאתי ממצרים. ונוצר דיון, אמרו, מה, אתה יצאתי ממצרים? אמרתי להם, ברור שאני יצאתי ממצרים, אז זה לא ברור לכם? אנחנו יצאנו ממצרים, אנחנו כל הזמן יוצאים ממצרים.
וזו שיחה שאפשר לקיים אותה גם בליל הסדר, להציף אותה, מה המשמעות של בכל דור ודור? של ערכים שנשארים איתנו ואנחנו מטפחים אותם, ובעצם זה שאנחנו לשים בהם זה בכל דור ודור, כל אחד ייקח את זה לאן שהוא רוצה. את השיעבוד עצמו אני כמובן עוד אחזור לזה בסוף הערב שלנו. פה אני מציע לאנשים להתחיל להכין את הסעודה, אבל לשקול, אם משפחה של רעבים וזה, ולא אכלו, אני מציע לאכול כבר בהתחלה, את כל המזטים, מגולגלים, לא יודע מה, חצילים, ירקות, לפני זה. אבל אם קצת רעבים ורוצים כבר טטטה לרוץ, אפשר כבר להתחיל לערוך את השולחן פה, כי בכל מקרה בקרוב יהיה מוציא מצב וכבר עושים טקס, ואני מציע שהטקס של הסמלים הגדולים ובעיקר הביצה, יהיה כבר באוכל, בתחילת האוכל, כי אחרת אף אחד לא אוכל אחרי זה. שאתם יודעים את זה. אם אתם עושים, כמו צדיקים, את הסעודה, את הקורבן, אחרי כל הסמלים הגדולים, לא יאכלו. כן? אז מניסיון. אז פה יש כנגד ארבעה בנים, נדבר על זה דקה, מישהו רוצה להרחיב על זה מוזמן. טקסט... בהגדה של הקיבוץ הארצי הוציאו לגמרי את הסיפור הזה, אף פעם מאז שאני זוכר את עצמי, לא סיפרו את הסיפור הזה. על ארבעה בנים? יופי, יש הרבה אנשים שמפרשים את זה במקום רע, במקום ביקורתי. אני התלבטתי וחשבתי שאפשר יהיה להכניס אותו מכמה טעמים. קודם כל, אל תתרגשו כל כך. לא בטוח בכלל מי הוא מי. בוא נגיד בזהירות. לא כל כך בטוח מי הוא מי. לא להתלהב מהשוואות מהירות כל כך. קודם כל, יש איזה רקע היסטורי. ארבעה בנים, כנראה טקסט שאנחנו באמת מקורו במצרים העתיקה, בכלל, ארבעה לשונות, תראו, הכל יש, המספרים האלה לא מקריים, ארבעה לשונות גאולה, יש פה זמן רבעוני ושביוני, נחזור לזה אולי בהמשך. כשדיברנו על השבועות, דיברנו יש ארבעה מחזורים, המספר ארבע מתקשר למספר שבע. השנה הייתה מחולקת ארבעה חלקים, אני לא רוצה להיכנס לזה. אבל העניין הוא שהטקסט עצמו של הילדים הוא טיפולוגיה, הוא מייצג איזה מין השקפות שונות. וגם הרשע, מה שכולם לא כל כך, אני תמיד אוהב להיות הרשע, כדי להגיד לאנשים, לא רק שאין לי בעיה עם זה, אלא שזה לא שאתה רוצה להיות רשע, אלא במה הוא רשע הרשע? רק בגלל שהוא הוציא את עצמו מן הכלל. שימו לב, זה דבר מאוד מעניין, כדאי לומר, עלינו, בעם ישראל יש אפיקורסים למשל, זאת הקבוצה הגדולה מאוד, ובגלל זה קראנו לה בשם הזה, אפיקורסים. אפיקורסים לא הוציאו עצמם מעם ישראל. אלה לא ארבעה שנכנסו לפרדס, הרשע הזה לא בן אבויה. במשנה הם קוראים לו אחר. אחר, זה השם שלו, הוא מקצץ בנטיעות. לא, אבל הוא לא רשע, אומרים שהוא אחר. אחר, הם רוצים להגיד שלא רוצים להגיד את השם שלו, אבל הוא תנה מאוד מאוד גדול ורציני ומרכזי. והוא אפיקורסי, כנראה לפי הקבלה והדעות שלו, אבל מה שחשוב זה שהרשע פה, שימו לב, הוא לא אפיקורס. הרשע פה הוא רק מישהו שאומר, אני אין לי חלק מכם. אני חושב שזה בכלל מכוון לתקופה של הנוצרים, לתקופה נוצרית, שהכיתה הנוצרית התחילה להגיד, אנחנו יהודים הנוצרים, ומתישהו בעלייה בתקופה הביזנטית הם התחילו להגיד, אנחנו לא חלק מהיהודים בכלל. אז מי שמוציא עצמו מן הכלל, כמו שעשו היהודים הנוצרים, הוא מתרחק, ומי שכתב את הטקסט הזה לדעתי, בכלל הלך לכיוון הזה. אבל יש פה, אפשר לקחת את הארבעה הבנים האלה, באמת להעמיק איתם בכל מיני כיוונים. אבל רגע, מה המקור של הטקסט? הרי הוא איפשהו בתלמוד מופיע, נכון? המקור? הטקסט עצמו מופיע בפסחים, במשנה, הוא חלק מה... הוא חלק מהמסכת, הוא חלק מהמסורת, אם אני לא טועה, תבדוק את זה שנייה שאני לא טועה, אבל נדמה לי שהוא חלק מהמסורת בפסחים. ברור שהוא חלק מהגדה המסורת. הוא במשנה או בתלמוד, זה ברור. אני חושב שהוא מפסחים, אבל לא משנה, אם זה יצטרף 200, 300, 400, אחר כך זה לא חשוב. יכול עדיין לייצג את המתח עם נוצרים. כן, אתה רוצה להגיד משהו? המקור הוא בתנ"ך. זה שהעמידו את זה בצורה כזאת, זה העמדה. אבל כל מה שאומרים, זה לקוח מהתנך עצמו. למה אתה אומר? אבל אין לנו טקסט.
כזה. מה עדות החוקים והמשפטים? חזל עובדים, זה עבודה של חזל, זה ככה הם רוקמים. חזל איבדו את זה. זה ברור. לא, זה מעבר לאיבדו, זה לא שהרעיון של ארבעה בנים מופיע במקרא. ממש לא. חזל בנו את הרעיון הזה, והם לקחו תוך כדי שהם שילבו פסוקים מהמקרא, זה ברור. טוב, אנחנו מוציאים מצה כבר. אז שוב, מי שלא התחיל את האוכל עדיין, עושה את הטקס הזה בלי האוכל, בלי הדברים על השולחן, ופשוט חוצים מצה. אני אומר אצלנו לילדים שהמצה הזאת שחצינו אותה, אתם יודעים את זה, שהיא פתאום יש לה קסם והיא נעלמת. זה קטע מאוד מוזר שקורה לה חצי מצה הזה. וברגע של חוסר תשומת לב היא באמת נעלמת. וזהו, אז כאן יש רבן גמליאל, ופסח על שומה, ויש פה נקודה שמרימה לנו לדיון, שאפשר לקיים אותו אחרי זה. בעצם, תחשבו על זה, הפסח הוא קורבן, סיפרנו את הסיפור על הקורבן, אנחנו אוכלים אותו כדי להגיד שלקחו את הדם שלו ושמו על המשחופים והמזוזות, כדי, לא תאמינו כדי מה, שהאלוהים שלנו, הוא לא רואה טוב, הוא לא רואה טוב, הוא היה צריך לשים לב לזה כדי להקל. איזה מין השגחה זאת? איזה מין השגחה זאת של אל, שמי שכתב את זה אמר, לא הייתה לו בעיה להגיד שאלוהים צריך לראות את זה, ממש כתוב. שהוא היה צריך לראות את זה, זה ממש אנתרופומורפי, זה האל הזה הוא אל, הוא כמו אדם שהולך מסתכל על הדלתות, אומר, זה של העברים במצרים, והוא פוסח עליהם. אז זה מעורר אותנו מוכן יותר לדיון, שאנחנו מכירים בסוגיית ההשגחה, ורבות שונות של מה שנקרא אמונות הכרחיות, איך מספרים סיפורים ואגדות. מצה על שומה, כל דבר אפשר לנהל עליו דיון. הנה, יש פה רועי ליצקי שעושה לחמים. כל מי שעושה לחם יודע שלחם לוקח משהו כמו 10 שעות, פחות או יותר להכין. תקן אותי, רועי. אבל יכול להיות, סתם, לא פחות מ-7-8 שעות להכין לחם. זו עבודה מאוד ארוכה, עד שהכל תופח. ובתנך כתוב, לא תאכלו מחמצת. שימו לב, מתכוונים לליבה, תקראו שם גם כן בי"ב, בפרק י"ב של ספר שמות. המחמצת, אנשים שמרו מחמצת, וידעו שזה לוקח המון זמן. אלא מה שמוזר זה, עכשיו, סליחה על ה... זה יכול להיות בדיחה, אבל אני שואל את השאלה לפעמים ברצינות. הם אוכלים את הפסח, פיגולים על השורפים אותו, לא מבשלים אותו, כך נאמר, וצריך לאכול אותו עד הבוקר. אבל לחם לא היה להם זמן להכין. אבל כבש, לשחוט, כל הלילה, לנקות, לסדר, לפרק, לאכול, לזה היה זמן. הרבה יותר מגוחך זה הקטע של הקמח. אבל בשר טוב לאכול שהוא רק צלוי קצת, לא צריך להרוג אותו עד הסוף. אני הרבה שנים שואלת, איך זה יכול להיות שהקמח מפריע להם? שהרי ממה עושים מצות? ברור שעושים אותו מקמח. למה זה מפריע להם? אמא שלי סיפרה לי היום סיפור, איך היו עושים בשכונה של התימנים שבה גדלתי מצות, בפעם שלא היו מצות. וכהכנו מצות היום. אז היא אומרת שאת הבצק, מה שהיו עושים, הרי מה הבעיה? שהוא עלול להחמיץ, כלומר, אם הוא עומד במקום לאיזשהו זמן. אגב, לפי הלכה, מי שרוצה לדקדק, יש 18 דקות, שזה over, over, over מהדרין. אני לא יודע, מי שמומחה פה ללחם לא אומר כלום, אבל לדעתי, החמצה טבעית לוקח לה קצת יותר זמן. אבל נניח ש-18 דקות. אז מה היו עושים בשכונה של התימנים? היו לוקחים את הבצק הגדול של ה... שעושים אותו מיד ומעבירים אותו מיד ליד בזמן שעושים מצות. כלומר, עוד בן אדם היה לשאותו ועוד בן אדם. למה? כי אמרו, כל עוד לשים אותו, הוא לא מחמיץ. אז אפשר לחכות אפילו הרבה זמן, מעבירים יד ליד, וכל פעם עושים עוד חתיכה, עוד מצה ועוד מצה ועוד מצה. יפה, אפשר נכון? אפשר פשוט לא להכניס שמרים. ברור, שלא להכניס שמרים.
זה ברור, אבל החמצה היא תהליך טבעי. לפני שקונים בסופר שמרים, החמצה קורית מהאוויר, כן? טוב, אצלנו שרים הללויה לעולם. שיר יפה, מי שמדי פעם אנחנו גם מנגנים בליל הסדר. פה כבר אני מציע שיהיה שולחן ארוך ממש, לפני השולחן עורך, אבל המרור עורך, רגע אחרי המרור וכל זה, אז מברכים על הביצה. אגב, מרור זה חסה, מי שלא יודע, בחזל מתכוונים לחסה. פעם חסה הייתה דבר מאוד מאוד מריר. החסות של ימינו הן לא מריות. ועוד הערה, שהעיר אח שלי שהוא אגרונום, אמר שגם התזמון של הירקות היה פעם שונה מהתזמון של ימינו. יש קשר בין החג הזה לירקות שאוכלים בו. אבל לא ניכנס לפרטים האגרונומיים, אלא מרור, זה חסה. אז חסה היום היא טעימה, אפשר לקחת דברים אחרים. אז כתבנו פה. זהו, מי פה? ביצה. למה אוכלים ביצה? הבדיחה הידועה אומרת מה? חברים, זה אי אפשר שבדיחה כזאת לא תהיה בליל סדר. על העבודה הקשה, לא? מה? ביצה. ביצה קשה. אוקיי. אצלנו בבית, הבית שלנו הוא בית הרבה יותר מנומס. אז אבא שלי, שהוא היה ניתן לו את הכבוד הזה, כן, פורמן, אתה יודע למה בעצם. אבא שלי היה הרבה פחות מנומס, כן? כן, עכשיו אתה מדליק לי את האודיו, כי אני לא יודע אם שומעים אותי. כי כשהם עברו את החצו את הים, המים הגיעו להם עד הביצים. יפה מאוד. ובכן, אני לא רציתי להגיד פה גסויות, אבל ככה היו אומרים. בכל אופן, עכשיו ברצינות, ביצה על שומה, תדעו לכם שבבית המקדש היה נהוג קורבן נוסף, שנקרא קורבן חגיגה. מי שמכיר מורה נבוכים יודע שאנחנו לפעמים קוראים לזה חגיגה, חגיגה בפרדס, כי מורה נבוכים עוסק במסכת חגיגה. מסכת חגיגה היא סביב המנהג הקבוע בבית המקדש של קורבן החגיגה. קורבן החגיגה הוא קורבן יותר, נקרא לו פשוט. וביצה היא מצד אחד מן החיים, מצד שני היא מאוד פשוטה, לכל אחד יש. אז ביצה היא הסמל של קורבן החגיגה, ככה היו מביאים ביצים כנראה, או דברים מהסוג הזה בקורבן חגיגה. והיו מוסיפים אותו כמובן בפסח. מי שפעם היה במקדש, אגב, יצא לי פעם להיות במקדש, זה דבר מדהים, אפשר לראות שם מקדשים אמיתיים. אני הייתי בהודו, יש בנפאל, מקדשים שאפשר לראות את תערובת הקורבנות שמובאת. וזה ממש עובד, זה עובד, כאילו הכהנים בסוף מחלקים לכולם ואוכלים. אז ביצה זה לא רע לאכול, כן? פה מתחילה, זהו בעצם, עכשיו אנחנו אוכלים את קורבן. שולחן עורך זה הקורבן. כאן, אם שחטתם כבש בערב, אז זה הזמן לאכול אותו כמו שצריך. כפי שאתם שמים לב, חז"ל, העלימו את הנקודה הזאת. אף, כאילו, זה לא כתוב, לא עסוקים פה, לא אומרים לנו איך לחתוך את הכבש, איך לאכול אותו. בעצם מתעלמים מעניין הכבש, והיום אנחנו אוכלים קני דלך. במקום כבש, או גם כבש. אחרי האוכל, כולם משוחררים ונהנים, אבל אני מוכרח לומר לכם, רגע לפני. אדיר. אורן, אתה אדיר נשמה. שמי שמגיע, מי שמגיע לארוחת ליל הסדר, כשאנשים רעבים... הקיצר בשולחן, בפריצה מתחילים לאכול, זו ההמלצה שלך. אני ממליץ את כל החגיגה להתחיל ביחד. את המרור קורך, את ומה עם מסכת חגיגה עצמה? על האוכל, לכבד את זה. זה כבר טוב, נצא. יאללה, קדימה. על הנילה, חכה רגע. אני רוצה רק הערה חשובה. אנחנו בסימפוזיון יווני, אנחנו במשתה יהודי דרמטי, שמטרה שלו זה לדבר. אם מישהו הגיע לשולחן עורך כשהוא רעב, זאת הייתה טעות גדולה מאוד. המטרה היא ליהנות מההתחלה על בטן ככה סבבה. אני רציתי להוסיף באמת ש
לא יודעת אם זה ממש משתה, אבל גם בשולחן גרוזיני, הבנתי שעשיתם שולחן גרוזיני בפורים. כל הרעיון הוא שהשולחן יהיה עמוס בכל טוב כל הזמן. לא מפנים שום דבר מהשולחן. שמים כל הזמן עוד ועוד, את המנות הבאות על ה... ליד או בין, מוצאים מקום, מאמיסים את השולחן בכל מה שיש, ופשוט לוקחים את הזמן. היום יש איזושהי נטייה למהר, כאילו גמרנו לאכול, מהר מהר שמים את הכלים במדיח. לא. הכל על השולחן, כל האוכל, לא זזים לשום מקום, יושבים, שותים ומדברים. בדיוק. ולא רעבים. בדיוק, וליהנות, וליהנות. משתה. כן. זה רעיון של משתה בעצם. זה לא ארוחת ערב. נכון מאוד, אני מסכים עם זה, וזה אני חוזר ואומר, זה בכלל, בטקסים שאנחנו עושים במשפחה החילונית, אין חייבים, סובלים, מחכים, מוכרחים, לא, יש מה ראוי ונעים וטוב. המטרה, המהות, המטרה פה זה ערכים. ואם אנחנו יצאנו בליל הסדר, שילד אחד או כמה ילדים תפסו וחשבו קצת אחרת על יציאת מצרים, וזה הביא להם איזה רעיון וחיבור כלשהו, יצאנו טוב מאוד. עם כל הכבוד לכל האוכל מסביב. זה הזמן להתחיל לשאול שאלות, כי אנחנו מגיעים לאט לאט לסוף ההגדה, אבל צפון ברך, פה אנחנו בקוס השלישית, אחרי האוכל כמובן, ומספרים קצת בזה, אני מאוד אוהב את הברכה הזאת, אם אתם רואים, יהי שלום בחילנו שלווה באוהלנו, לחיים ולשלום, זה לא אני כתבתי, זה אמנם מבוסס על תהילים קוף קף ב', אבל זה אריה בן גוריון, מי שמכיר את החבר'ה של בנוסח הקיבוצי, נכון? זה מופיע בהגדה? תעלי בהגדה הקיבוצית. בית השיטה. נכון, זה מופיע, זה לקחתי מהגדה הקיבוצית. עכשיו, אין מפתירים אפיקומן לאחר הפסח. מה הכוונה? זה מופיע בהגדה. מה הכוונה? שלא יוצאים החוצה לעשות דברים שאסורים. חז"ל בעצם נבהלו שאנשים עושים בעצם סימפוזיון, עושים משתה, ובסוף המשתה, כרגיל, יוצאים החוצה לחגוג, להשתולל. אגב, לא אמרתי לכם, מה עושה החכם? אתם זוכרים שהיו ארבעה בנים? מה עושה החכם? בואו נחזור רגע. חז"ל מאוד, היו מאוד מודאגים מהנקודה הזאת. מאוד מודאגים שאחרי המשתה יש התפרקות, השתוללות. אז החכם הוא חכם, הוא שואל שאלות ומה העדות, אבל מה הוא עושה? ומה אתה צריך להגיד לו? אם אתה חכם, אז תדע שלא מפתירים אפיקומן אחר הפסח. זה מאוד חשוב. לא להשתולל, לא לצאת החוצה, לראות בחורות אחרי הליל סדר הזה. אפילו שאתה ילד בן 15 וכל החבר'ה בחוץ. חכה. צריך אולי לומר שהרבה טקסטים חזליים ו... והמטרה שלהם היא חצי אפולוגטית, והיא למשוך חזרה את הנוער, מה שנקרא, סורר. כאילו, הם מותקפים בתרבות כל כך יפה, כל כך כיפית, הלניסטית, והם בעצם גם, הם לא רבים, הם אחוז מאוד קטן מאוכלוסייה, אנשים שממש לומדים תורה ויודעים תורה. אז מה לעשות, באמת, מה לעשות? אז בואו ניקח את הדברים הטובים שיש לתרבות הזאת להציע, ובאמת העניין הזה של האפיקומן, שאחר כך לא ירוצו ברחובות, כי זה באמת מה שהיה נהוג לעשות. אז לשמור את בני הנוער, לקרב אותם כמה שיותר, עם שימוש בכלים זרים. נניח, היום אנחנו עושים את זה באמצעים אמריקאים, מעתיקים את האמריקאים, אבל מכניסים ערכים, סתם דוגמה, יהודים או ישראלים. כל הרעיון, כל הזמן מנסים, לשמור על הגרעין הזה, על הגחלת הזאת היהודית. אני חושבת שגם בטקסט הזה, זה מה שהם מנסים לעשות. הרבה. יש פה קאץ' קטן. מה שקרה, למרות שהאפיקומון זה תהלוכה, חז"ל כבר החליפו את האפיקומון הזה במעין, נקרא לזה, מתוקים, או משהו טעים, או כמו מנה אחרונה. ולמה? כי אנחנו רואים שכתוב פה שאין מפתירים אחר הפסח אפיקומון, אבל אז כתוב, ישנו מקצתן יאכלו וכולן לא יאכלו. כלומר, פה יש כבר דיבור על הילדים שאוכלים, זה נראה כמו אוכל. אבל יכול להיות שהדברים מחוברים, כי אכלו את הדברים המתוקים והשתוללו ורצו. זה מחובר. החליפו את הקרנבל של ברזיל בכמה מצות יבשות. טוב, כאן אני רוצה לומר לכם משהו שזה מאוד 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 אישי. כאן, אני עושה אצלנו בבית, משלב שירים, בשיחה. זאת אומרת, בין שיר לשיר מעלה איזה, עולות לבד בדרך כלל השאלות, אבל שימו לב, כאן למשל החודש הזה לכם,
אפשר לעבור פה לדיון היותר עמוק, היותר רציני, אתם רואים, יש ויכוח גדול עד היום, מהי המצווה הראשונה שנצטוו בבני ישראל, וזה משמעות עצומה גם לחילונים. למה? משום שהרבה אנשים שבצד שלה נקרא לזה מצוות וכהנים, רוצים להגיד שהמצווה הראשונה היא הפסח. היא הפסח, כלומר הקורבן, כלומר המצוות, החוקים שאתה עושה, בלי לשאול שאלות. אמרו לך לעשות קורבן, זאת המצווה הראשונה, זו המצווה הראשונה שנצטווינו כעם, מיד לאחר החודש הזה, כן? שהוא קשור בזמנים. רמב״ם חושב הפוך, במורה נבוכים הוא אומר, לא, המצווה הראשונה זה המצווה שמשה עוצר במים מי מרה, במקום שנקרא מרה, וכתוב, ושם שם לו חוק ומשפט, כתוב בתורה. אז חז"ל אמרו, מהו חוק ומשפט? זה עוסק בשבת ובדינים, כלומר, רמב״ם אומר, במניעת עוול ועושק. כלומר, החוקים שמטרתם למנוע עוול ועושק, הם הדבר הגדול והחשוב שנצטווינו. והדיון הזה מלווה אותנו עד ימינו. מה יותר חשוב? התוכן ההומניסטי, לשמור על הזולת, לחשוב על, על, על חלשים, המטרה נקרא לה התכלית הראשונה, רמב״ם קורא לזה, האם זו המטרה? או התכלית השנייה, לעשות, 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 לעשות. הדיון הזה פתוח, כי גם חילונים יכולים לומר, רגע, אם לא נעשה, לא יישאר כלום. אבל מה נעשה? זה דיון שצריך לנהל אותו בכל משפחה. אפשר להגיד משהו? בבקשה, טלי. היום העברתי שיעור במסגרת תמורה, על הקטע שמה התפקיד, קראתי לזה, למה אלוהים מתעקש כל כך להביא את משה להיות מנהיג, בזמן שהוא בכלל לא רצה, בסוף הוא לא נכנס להגדה. אז הרעיון הוא, מהרמב״ם גם, שבהתחלה היינו עובדי אלילים, שזה מתבטא במוחשי. מוכרחים לראות את מה שחושבים אותו. כמו תינוק שלא יודע שהמוצצוע קיים, גם אם הוא מתחת לשמיכה. ורק לאט לאט, מההתפתחות של המחשבה, אפשר להגיע למופשט. וזה בדיוק מה שאמרת פה. כי השאלה אם שוחטים כבש ושמים אותו, זה משהו מוחשי, זה אנחנו יודעים מה צריך לעשות. אבל מה מוסרי ומה לא, בשביל זה אנחנו צריכים להתפתח. יפה, תודה רבה לאילן שהזכיר בארבעה בנים את השיר של נעמי שמר, ארבעה בנים, אבל... יפה מאוד, טלי. כן, ארבעה אחים או משהו כזה בנעמי שמר. הילד פה זרקה מהצד. נכון, נכון, זה שיר נחמד. אצלנו שרים אותו גם, אבל הגדה צריכה גם להכיל את הבסיס, ואני מאמין שכמובן כל המרבה הרי זה משובח, ולכן ויתרתי על השיר הזה. יש לי גם חשבון אישי. חשבון אישי עם נעמי שמר, אז אני לא נגלה פה את הכל. למה יש חשבון אישי? הוא עושה בעיות, הוא עושה בעיות. הוא לא חושב שהיא משוררת, הוא לא חושב שהיא תורמת. כל זה בגלל שהיא ימנית קצת נראה לי. לא, לא, בגלל שהיא השתלטה לי על כל החגים. ראש השנה אצלנו, אתם תראו את המסכת, ראש השנה, זה הכל נעמי שמר, אי אפשר לעשות את זה בלי נעמי שמר. אבל נעמי שמר היא פשוט נפלאה. נכון, אורן, כי נעמי שמר זאת נעמי שמר. אתה לא הלכת למחזה, אלא הצגת מחזה שלה, אז השירים. עד כדי כך, היא ענקית. נעמי שמר היא ענקית, יש לה מקום של כבוד. אתה יודע מי מדבר איתך, אורן? אני יודע מי זה מדבר. אני מאוד אוהב אותו. המשפחה מקסימה, הכל סבבה. שיר המעלות. מי שאוהב לשיר אותו, יש לו לחנים שונים. ליאורה, יש לנו קולות. בבקשה. זה מופיע במסורת, בהגדה המסורתית, שיר המעלות. שיר מאוד יפה, מאוד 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 ציורי. הציונות לא במקרה חיבקה אותו בגדול, והפכה אותו לשיר, לפחות פעם, שיר חשוב. כל הרעיון של מספרים, אנחנו חזקים במספרים, זה לא המצאה שלנו. אבל אנחנו אימצנו את זה גם בליל הסדר, וזה מאוד יפה. דרך אנחנו... אפשר ללמוד ולזכור מי ששוכח מה זה חמישה חומשי תורה בטעות. ו... שימו לב, זה סגנון שהוא גם מאוד מקובל בשירי ילדים. זה כל פעם מצטבר.
זה גם באליעזר והגזר, כל מיני סיפורים כאלה, שכל פעם עוד מישהו בא ומצטרף, וזה מחדד את הזיכרון, זה משחק כיפי לילדים, הם כל הזמן במתח אם הם יצליחו לזכור את זה, וגם אנחנו. זה כתוב, זה כתוב פשוט בצורה כזאת, שתמשוך את העין ואת ה... תעורר סקרנות, זה כמו שיר ילדים. אז אנחנו עושים מזה חגיגה גדולה, שיש הרבה אנשים, כמובן השנה זה כבר לא יקרה, אבל קודם כל אחד שנולד בינואר, כשאומרים אחד הוא קם, בפברואר שניים, במרץ שלוש, ככה כל אחד קם, ואז בסוף כולם קמים ביחד ושרים 13. כולם מחכים לזה, הילדים מחכים ליום הולדת שלהם, כן, נולדו במרץ, אז... רעיון גדול, יפה. בגזית, בחדר אוכל, 400, 500, 600 איש, אנחנו עושים עד שהסכמנו להכניס את אלוהים בחדר אוכל, זה לקח הרבה שנים, אבל גורון, האיש שלי, הביא את המנהג הזה מקיבוץ שלו, הסכמנו להכניס את אלוהים בחדר אוכל, ואז עושים כל שולחן ארוך כזה, מקבל מראש מספר, וכל פעם קם, איזה שולחן קם, ויוצא, ושתה, ושבעה, ואנשים לוקחים את המצקות מהקני דרך ועושים רעש. והשנה אנחנו עושים פסח זום קיבוצי. אנחנו לא מוותרים על זה, על האחד מי יודע הזה. ובכן, חברות, חברים, השלב האחרון של הסדר הוא שלב חשוב, הלל נרצה. במקור זה שירת הלל בבית המקדש, והברכה שנרצה, כלומר, הקורבן שאלינו, התקבל במקור. אבל אנחנו, כמובן שהסימפוזיון הפך את זה לשירה ולהודיה ולשיחה עמוקה, שמשתלבים בה כבר השירים שהתחלנו, ולכן עוד כוס אפשר להרים או לתת לאלים או לאליהו או לעצמכם, ובכוס הזאת אנחנו אצלי בבית מרוממים את חירות המחשבה והיצירה ועוסקים פה בשלב הזה, שזה השלב שבו יושבים, לא יודע מי שיש לו פיצוחים ונהנים עם המתוקים, אבל מדברים לעומק. וכאן הבאתי לקט של רעיונות, כל אחד איך שהוא רוצה, מלייבוביץ' שעוסק בחירות ובעבדות ואומר שרק עבד אדוני הוא חופשי. זו טענה מעניינת במיוחד, שמעוררת מחשבה. מה? זה לא לייבוביץ', זה הרבה לפניו אמרו. אבל לייבוביץ' היה צועק את זה, והפך את הפסוק הזה לחלק מזוהה איתו מאוד, משום שהטענה שלו, הפילוסופית, טלי, היא הטענה הזו. לייבוביץ' הוא כאילו חילוני, הוא נחשב חילוני מבחינות רבות, מבחינת אף אחד לא מבין, אבל הוא אומר, רק עבדות מהסוג ההלכתי מייצרת חירות. זאת השקפה מאוד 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 עמוקה. הוא לא... עבדות מהסוג המה? מהסוג ההלכתי. הוא אומר... טוטלית של הלכה. הוא אומר שאם את יודעת את גבולות המדרש, את יכולה להיות חופשייה. כשהגבולות לא ברורים, בגלל זה הוא כל כך התנגד לשמור את השפחים, ואמר שהיום השני של מלחמת ששת הימים זה היום האחרון של הדמוקרטיה. והרעיון, כשהגבולות ברורים, אנחנו יודעים את זה גם מחינוך, אז הכל הרבה יותר פשוט, אבל עבד אדוני הוא הבן חורין, זה אני חושבת שאמר יהודה הלוי, לא זוכרת איזה מישהו מזמן. נכון, אבל השאלה היא, עכשיו הדיון הזה הוא דיון עמוק מאוד, שאפשר לנהל אותו בכל רמה, לפי איך שאתם רוצים במשפחה כמובן, אבל מה יפה לראות למשל, שהערך של החירות הוא דבר שלאט להצץ. אני רוצה להזכיר לכם שבמקרא, בניגוד לדעה הרווחת, אין שום בעיה עם עבדות. העבדות מוסדרת בתנ"ך, פרשת משפטים מתחילה כי תקנה עבד עברי, שבע שנים יעבוד, בשנית יצא. אין בעיה עם עבד, עבד בטח אפילו עברי יכול להיות. אבל החירות, ערך החירות הוא ערך שנכנס הרבה יותר עמוק. תראו איזה יופי, כבר אבותינו אומרים במסכת אבות, הרעיון היפה הזה, אל תקרא חרות על הלוחות, אלא חירות על הלוחות. שאין לך בן חורין, זה מתחבר למה של לייבוביץ' אומר קצת, אולי, אין לך בן חורין, אלא מי שעוסק בתלמוד תורה. אבל העיסוק בתלמוד תורה, לפי דעתי, הוא בדיוק ההפך מקיום, ממה של לייבוביץ' אומר. כלומר, מצווה קלה כחמורה, הר כגיגית. אלא
להפך, אלא מי שתלמוד תורה זה מי ששונה, לומד, פותח, בעצם פותח, שואל, ולא קונספט סגור. אפשר לראות את זה כך או אחרת. זה הרעיון של היהדות, לשאול המון שאלות, ולהקשות קושיות, ולא לסגור, ולא לתת דברים סגורים. לצערנו זה קצת השתנה, אבל זה היה הרעיון המקורי, זה היה הגדולה שלנו, שכל הזמן אנחנו מחפשים, תוהים על דברים חדשים, ועל דברים מיוחדים, ועל משברים שאנחנו בעצם רוצים לצמוח מהם. אני חושבת שזה הרעיון המדהים של היהדות, ללמוד בצורה אחרת. אז רגע, אורן. כן, טלי. אז מה, אתה רוצה, אילו משתמע ממה שאתה אומר, שחירות ועבדות הם לא הפכים. לא, לא, אני הצגתי פה דעות בכוונה קיצוניות כדי לייצר, לספר לכם איזה דיונים אפשר לייצר, עוד רגע נייצר דיון. אני עוד רגע אגיד את דעתי, עכשיו אני מציב כל מיני אפשרויות. אני זרקתי פה בדף הזה כל מיני טיזרים לדיונים מעניינים. למשל, האם חירות יכולה להיות בלי שוויון? משה הס, כידוע, אחד הסוציאליסטים החשובים בעולם, מאבותינו, לא רק שהוא היה בדיעבד גילו שהוא היה מבשר ציונות נלהב, אלא גם הוא אחד מהמורים של מרקס ואנגלס, שתדעו, כן? אחד מהאנשים שהשפיעו עליהם מאוד, והוא שפינוזיסט, מוצהר. והוא קורא לעצמו, הוא חותם במאמרים שלו, מצעירי שפינוזה. כאילו הוא נראה כמו תלמידי שפינוזה. אז משה הס מחבר את הרעיון של חירות ושוויון, זה כמעט מתבקש אפילו, מבחינה לוגית. למה? כי זה לוקח את החירות למהותו של האדם. אם האדם במהותו הוא בן חורין, אז זאת מהות ששווה בכל אדם. ולכן, מכאן נובע ערך השוויון. זה דיון מעניין שאפשר לייצר אותו גם בבית. האם יכול להיות חירות בלי שוויון? מה המשמעות של שוויון בעידן שלנו? שמצד אחד רוצים חופש, כל אחד עושה מה שהוא רוצה. השבוע היה לנו דיון, מה המשמעות של מס, כמה עולה לנו הקורונה, כמה לא יהיה לנו כסף לשלם, למה? לאנשים, לאיזה אנשים? אנשים שהמדינה משלמת. והבנות שאלו, למה המדינה משלמת כסף? משלמת כסף כדי לתת למי שאין לו, פחות או יותר. יש שווים ויש שווים יותר. כן, זה דיון שאפשר לנהל בבית גם עם ילדים, זה דיון מאוד רציני. אצלנו בשלב, באיזשהו שלב, שרים את אליהו הנביא, איזה שיר מאוד חשוב, מסורתי, ואצלנו, אתם מכירים את זה בטח, אבל אצלנו הוא גם מגיע, אליהו. יש לו, הוא מגיע והוא לוקח כוס ובורח, זה ממש אירוע שמתקיים אצלנו בבית מילדות. אני בילדותי ראיתי את אליהו המון פעמים. זאת אומרת, הוא ממש מגיע, זה מאוד חשוב, תלוי בגיל הילדים, עד גיל 7 זה חובה, אני אומר לכם. עד גיל 7 אליהו חייב להגיע. שישים מסכה רק. עם מסכה, אליהו. בעיתון הארץ היה ציור של שתי חתולות, אז החתולה שותה מהגביע של אליהו הנביא ואומרת, השנה לא יהיה מי שיפתח לו את הדלת. טוב, שירים, שירים חשובים. אנחנו אוהבים גם לסיים, אני מאוד אוהב את הטקסט הזה, שאיתו אני גם מסביר, אולי איתו נסיים גם אנחנו את הדיון על האגדה. שימו לב שהאגדה זה עניין מתפתח. וכפי שאמרתי בהתחלה, אפשר לראות את זה באמצעות הטקסט הבא. שפוך אהבתך על הגויים, זה טקסט אמיתי, שמצאנו אותו באגדה אמיתית, בשנת 1500 ומשהו. זאת אומרת, זה טקסט שבטוח היה באגדה, אבל שפוך חמתך על הגויים, אני יכול להגיד לכם בוודאות, שהוא לא היה באגדה בתקופה ההיא. רמב"ם מספר על האגדה של פסח, והוא בכלל לא מזכיר את ה... הוא לא עובר בכלל על הטקסט. אין אצלו שפוך חמתך על הגויים. זה נכנס אחרי תקופה של כמה פוגרומים. יפה מאוד, אומרים ששפוך חמתך נכנס בשלב שבו בעיקר אולי מסעי הצלב, אולי אחרי... כן, פוגרומים, מן הסתם, בדיוק. אז לא חובה, שפוך חמתך. אבל באחת הגדות הקיבוציות, לא של הקיבוץ הארצי, של התקם, אז כתוב שפוך חמתך על הגויים, אז אם מצרפים את המדרש, אתה מעשה ידיי טובעים בים, ואתה אומר שירה. נכון. המדרש ידוע ש... אגב, המדרש מופיע גם בהגדה המסורתית.
באותה שעה, זה משהו הקדוש ברוך הוא התייעץ עם פמליית המלאכים, נכון? והם רואה אותם שרים, ושרים שירים. אגב... זה קשור לשירת המלאכים. שירת המלאכים, והוא אומר, מעשה ידיי טובים בים, ואתם אומרים שירה. זה טקסט ידוע, אני במקרה זוכר בעל פה, אבל הזכרתם לי שבליל הסדר, וחשוב שגם את זה נגיד, ואפשר לשלב גם את זה, או ביום פסח, קוראים שיר השירים. לא במקרה, זה מגילה שמתחברת, בגלל שהיא באביב ופריחות וארץ ישראל. שיר השירים, יופי של דבר, כמובן שהיא אלגוריה על הקשר עם אלוהים, ולכן חזר חיברו אותה לפסח. חד גדול. לא אלגוריה, הם עשו את האלגוריה, אבל היא בעצם מדברת על אהבה. כן, רבי עקיבא. אפשר להמשיך לקרוא, אם בא לכם קצת, שוב, כל משפחה וכמה בא לה להמשיך. הרעיון, טוב, אני לא רוצה פה עכשיו לדבר על כל רעיון, מפה, כל משפחה ואיך שבא לה, 10 המכות שדיברנו עליהן מקודם, הבטחתי לכם שזה קשור לפנתיאון המצרי, אז אני עשיתי דף כזה, ובינתיים בהגדה, ממש, איזה אלים מתחברים לאיזה... אני ממליץ לכם שוב, ואני עושה פרסומת פה, אני אראה לכם את האתר, רגע, אני רואה שצריך לעשות את זה, אני אראה לכם את האתר, אני אחפש אותו, האתר שנקרא עגלה החילונית, ושם אתם תוכלו לראות קצת יותר מזה, כי תוכלו להוריד את ה... את ה, את ה, את ה להוריד את ה... הופה, הנה זה. תקטין את המסך. הנה זה. הופה. הנה זה, רגע. עגלה חילונית, ככה זה נראה. ממחר, באופן רשמי, האתר הזה מושק ועולה, ובראשו הרעיון של... ובראשו עגלה לפסח שאפשר להוריד אותה. כמובן, אם תרשמו באתר, פעם בחודש תקבלו איזה אימייל, איזה מאמר, יש גם מאמר חדש שיצא, כתבתי 7 תמורות בתרבות ישראל, 50 עמודים למעוניינים, מאמר שמתאר באופן מאוד רחב את 3,000 השנים הראשונות בתרבותנו. רגע, אמרת 5 או 50? אורן מדרוק. אורן, ממש יפה. גם, קודם כל, תתחדש מדרוק, נראה מדהים, אבל גם מי שלא נרשם לאתר יכול לקבל את המאמרים, נראה לי, לא? לא. אתה מבקש יפה. אבל נרשם לאתר מרוויח פשוט, עוד. אז רגע, רציתי לחזור להגדה רגע, כדי להראות לכם משהו בהגדה, תסלחו לי. מה שרציתי לומר, שעכשיו זה דיון עמוק יותר, אני, בגלל שכבר מאוחר, אני רק אספר עליו בשתי דקות אם אני אצליח. שאלתם, אז אני אגיד גם את דעתי. חירות, אני מאוד אוהב את הרעיונות של רמב״ם ושל שלמה מימון, כפי שאתם יודעים, חלקכם. חירות, היא קשורה בחירות המחשבה, באופן שהיכולת של אדם לדעת, והיכולת להשיג, אם תרצו, לדעת אלוהים, כלומר להשיג. יודל, אדם אומר... כן? עכשיו אני מוסיף לכם שאחד הטקסטים המדהימים, באמת מדהימים של שלמה מימון בביוגרפיה שלו, הוא אומר בעצם, אולי אני אקרא את זה? אולי אני אביא לכם את זה? הוא אומר בעצם, אני רוצה להראות לכם, כי שמתי לי את זה פה בטקסט. הנה, שלמה מימון פרק 7. כולם, אתם מצליחים לראות משהו? אגדיל את זה. תקטין. תקטין את שלי ואני אגדיל את זה, חכו רגע. הופה, שלמה מימון. איך נעשה את זה? נגדיל פה רגע, חכו שנייה, אל תתבאסו. נגדיל כל המסך. הנה, עכשיו זה טוב. תראו, שלמה מימון, אני מת עליו. הוא באמת מהפילוסופים הענקיים בעולם, ויהודי חם וחכם, שלצערי נודע ככופר, אבל בזכותו יש אידיאליזם גרמני, יש אחרי זה פיכטה ושלג והגל, ובין השאר הוא מספר לנו, הוא מתאר את המורה נבוכים של רמב״ם, אבל אני קופץ ישר לסוף של הטקסט. הוא אומר שהנביאים ייחסו לאלוהים אמירות, ציווי ודיבור, שליחה וקריאה, כמובן שזה רק מטאפורות,
לפעולות טבעיות, שהאדם באמצעות השגתו השכלית, מול, מול המושג הגבולי הזה והמופשט הזה של השלמות, או תרצו, או אם תרצו, הגאולה, אני כאן אחבר את זה לפסח, האדם בדרך לגאולה, הוא זה שבעצם, הם ייחסו את זה לאל, אבל זה הפעולות של האדם. ואז הוא אומר, ובכן חביבי הקורא, אלוהים אשר שלחני, כפי שמוכח מכל האמור לגרמניה, כלומר, שלחני אלוהים, הוא לא מתכוון שאלוהים שלח אותו, אלא במובן הזה שהוא אישית עושה את זה, וזה הפעול, זה שליחת האל, וציווני לכתוב את תולדות ימיי, מצווני אתה לכוון לבך לפרק הזה. אז שימו לב מה הוא אומר פה. קודם כל הוא מחבר את הקרבה לאל בעשייה אנושית, וביאור המושכלות, כן? הוא אומר פה שאי אפשר להשלים בין אמונה לתבונה, על ידי אחדות גמורה, לא ניכנס לעומק פה, זה דיון הרבה יותר עמוק, אבל הכוונה שלו היא, בגדול, האמונה היא האופן שבו אנחנו מאמינים שאנחנו יכולים להצטרף לשכל, יכולים להיות חכמים. כל אדם יש לו את הפוטנציאל הזה. אבל מה שיותר יפה פה, בעיניי, מבחינה פדגוגית, אנשי החינוך, תראו מה הוא אומר. כל עיקרה של ההשכלה אינו רכישת ידיעות וחוכמות חדשות, אנחנו ב-1790, אלא סילוק המושגים המוטעים שיקנו לנו אחרים על ידי החינוך והלימוד. מה מתכוון איימן לומר? שהשכל האנושי יודע להכיר ולהשיג ברמות כל כך חזקות וגבוהות, שהמטרה שלו היא לסלק דמיונות שווא, הוא לוקח את זה מרמב״ם, פשוט מזקק את זה. רמב״ם אומר בעצם שעיקר, עיקר הפעולה השכלית היא להתרחק ממה שהוא שקר. אנחנו לא יכולים להגיד על משהו שהוא אמת, תחשבו על זה. המוח האנושי לא יכול להגיד על משהו באמת שהוא אמת, אבל הוא יכול לזהות שיש שקר. השקר הוא עבדות. הדמיון שווא שלנו הוא עבדות. הנקודה שבה אנחנו בשל דמיון השווא שונאים, או בשל דמיון השווא תקועים, והולכים לקנות עוד ועוד דברים, אנחנו רוצים עוד ועוד חומרים בקניון וכו'. זו עבדות, כמו שאמר בשיר עבדים של ברי סחרוב. אתה רואה, אבל כל המילים האלה לא עזרו לו. באה הקורונה קטנה, ואנחנו לא הולכים לקניונים יותר. אבל מה שרציתי להגיד בעניין זה, גם דקארט, יש עליו, טוב, אני עשיתי עבודה במתמטיקה, משהו עליו, אני יודעת שהוא פילוסוף גדול והכל. רגע, איפה יש לך פה קניון באזור לזרזיר לאן? אז רגע, חכה, אז אומרים ש... בעצם אומרים שהוא אהב נורא לקרוא, היה קצת חולני והיה הרבה בבית. מתי שהוא בגיל 17-18 החליט שהוא מפסיק לקרוא, הוא קרא את כל הספרים שהיו במנזר הזה שבו הוא גדל, או לא יודע אם במנזר, לא זוכרת איפה, כי הוא אמר שהבעיה היא שהספרים האלה מכוונים את הדרך מחשבה שלו, ואין לו שום מחשבה מקורית משל עצמו. זה קצת מזכיר לי את הדבר הזה שאתה אומר בעצם, כן, שההשכלה, אובר ההשכלה הזאת היא, או... זה רק כדי להגיע למצב שבו אתה מסוגל לחשוב ולכוון בעצמך את הדברים, ולא לא יותר מדי הסחות דעת. זאת אומרת, ככה לפחות הוא טען. כן, אפשר לראות שלל נושאים ורעיונות ושיחות בשלב של ההלל נרצה, וגם, אני מציע גם לשיר בין לבין, ולשתות יין ולאכול פיצוחים, וככה סידרנו לעצמנו ליל סדר, שיש בו גם, נקרא לזה, פעילות בגובה ילדים, והילדים שותפים לה, מגוון, וגם עומק, לא לוותר על עומק, לא לוותר על זה, לתת לילדים כל פעם לדעת, זאת אולי נסיים עם האמירה הפדגוגית הזאת. הרבה פעמים אנשים אומרים, ניתן לילדים לאכול מה שהם אוכלים, ניתן להם לשמוע את מה שהם יודעים, ניתן להם... אבל ילדים גם רוצים לדעת מה אנחנו עושים. וילדים, חשוב להם מאוד לדעת שאנחנו המבוגרים שואלים שאלות רציניות. אז גם אם בשלב האחרון של הסדר הילדים רצו החוצה ומשתוללים, זה לגמרי בסדר. המבוגרים יכולים להמשיך לדבר, והילדים ילמדו שכשהם יהיו מבוגרים, זה מה שהם יעשו. לא צריך להיות כפייתיים, גם לא בקטע שאם ילד יש לו קוצים בטוסיק, אז הוא יכול לצאת לסדר ולקפוץ בחוץ. אני לא מתרגש מהדברים האלה. כל עוד המבוגרים, באמת, עושים את הדברים באמת. לא כי חייבים ולא כי מרצים מישהו, אלא באמת מבפנים. נהנים באמת,
אז גם הילדים ייהנו. ועד כאן הערותיי לקראת ליל הסדר. נו, מה עושים עם ליל הסדר קורוני?